אוקיי, אנחנו ממשיכים בתכנות בשפת C, ואנחנו הולכים להתעסק בברייק ובקונטיניו. ראינו כבר את הברייק בסוויץ', סוויץ' קייס, שהתעסקנו בזה, והברייק בעצם יצא לנו מהסוויץ' קייס ברגע שהיה לנו את הקייס המתאים וסיימנו. עכשיו בואו נראה איך מתעסקים בברייק באופן כלי. ברייק, מה שהוא יעשה, אם אנחנו נמצאים בתוך לולה ואנחנו נגיע איכשהו לברייק, הדבר הזה יעצור לנו את הלולה ואנחנו נצא מהלולה, וכמו שברייק נשמע, נפסיק אותה. לא תמיד הכי טוב להשתמש בברייק מבחינת סינטקס, כי לא תמיד אוהבים את זה מבחינת הנוחות של הקריאה, וכן לפעמים מעדיפים שלא ישתמשו בברייק מבחינת טיב הכתיב, כמו שנקרא. אז הנה למשל אתם יכולים לראות פה מה קורה. אנחנו הולכים בלולת פור, מתקדמים, ואם אנחנו מגיעים I להיות שווה ל-4, אנחנו עושים ברייק, וברגע שיש לנו ברייק אנחנו נצא ונשבור את הלולה הזאת ונמשיך בקוד שלנו. אתם יכולים לראות שאנחנו נתפסנו 0, 1, 2, 3, הגענו לברייק, יצאנו לגמרי מהעולה, וזהו, הברייק סיים לנו את העולה. עכשיו אנחנו הולכים לדבר גם על מה שנקרא קונטיניו, שקונטיניו פשוט הולך לנו איטרציה לאיטרציה הבאה, הוא לא שובר את העולה, הוא פשוט נותן לנו המשך. בואו נראה איך זה קורה. אז הנה, שימו לב, פה אנחנו רצים בלולה שוב פעם כמו מקודם. אם אנחנו מגיעים ל-4, הפעם במקום לעשות ברייק אנחנו עושים קונטיניו. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נמשיך לאיטרציה הבאה, לא נדפיס את ה-i, ונמשיך. i יהיה שווה 5, 6, אתם רואים שאנחנו נדפיסים פה 0, 1, 2, 3, הגענו ל-4, נכנסנו לקונטיניו, זה לא ימשיך לכאן, זה ימשיך לאיטרציה הבאה, לא נדפיס את 4, נדפיס רק את 5. אז לכן חסר פה 4, ואנחנו ממשיכים, אנחנו לא סוגרים את הלולה, אנחנו לא שוברים את הלולה כמו בברייק, אנחנו פשוט עוברים איטרציה לאיטרציה הבאה, זה מה שעושה לנו קונטיניו. פה אתם יכולים לראות דבר דומה, אנחנו שוברים את הלולה ברגע שאנחנו מגיעים ל-4, עד אז הדפסנו, זה עם הברייק, זה מה שהם נותנים פה. פה קונטיניו, אנחנו הולכים לשבור את הלולה, שוב פעם, אנחנו ממשיכים עד 4, ואנחנו לא שוברים את הלולה בשונה מברייק. יופי, זה היה על ברייק וקונטיניו בשפת C, תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות אפשר לכתוב, קרדיט ל-Web3 Schools, תוכלים למצוא את זה באינטרנט, בחינם, תודה רבה לכם וזה הכל.